אנחנו נמצאים בבית העלמין בקריית שמונה, לצערנו שוב נפילות ושוב פגיעות כאן בבית העלמין, נזק גדול מאוד למצבות. אנחנו הגענו לכאן גם לראות את הנזק, לעמוד את הנזקים, וגם כדי להעביר מסר ברור לאותן משפחות שיש הזכרה ליקירים שלהם ומבקשות לעלות לבית העלמין, לומר להם שהכל צריך להיות בתיאום עם המוקד העירוני שלנו ועם היקלר. נמצא איתנו אלוף משנה דודו פרץ, מפקד היקלר, שירחיב בנושא. תושבי קריית שמונה היקרים, כפי שידוע לכם, הכניסה לעיר קריית שמונה היא מסוכנת, ולכן אם אין נחיצות מיוחדת, עדיף לא להיכנס, אלא אם כן יש דברים מיוחדים. לגבי הנושא של כניסה לבית העלמין, בית העלמין הוא שטח פתוח. אם אתם מגיעים להשכרה בלי לתאם איתנו, אתם מסכנים את עצמכם. ולכן, משפחה שיש לה השכרה ורוצה להגיע בצורה מסודרת, לבקש בצורה מסודרת דרך המוקד, ואנחנו נתאם כמובן עם הצבא לגבי הנושא של לגבי המועד המדויק. אני ממליץ, כמפקד היקלר, השכרות עדיף לא להגיע לפה. פשוט אתם מסכנים את עצמכם, במיוחד בתקופה הזו. אז אנא, שימרו על ההוראות של פיקוד העורף. תודה. כאמור, השכרות עדיף לא להגיע, ואם בכל זאת מישהו מעוניין להגיע, שיעשה זאת בתיאום המוקד העירוני יחד עם היקלר, כדי שנעדכן את הצבא, וכדי שלא יהיו חס וחלילה נפגעים בנפש, וזה שישאר רק נפגעים ברכוש, במקרה הזה במצבות, שכמובן נתקן. בואו נראה את הנזק שגרמה הפגיעה. Thank you.